ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. יהיה רצון שיהיה לנו חודש לטובה, לברכה, לססון, לשמחה, לבריאות והצלחה לכל עם ישראל. אחד הדברים שאנחנו צריכים לזכור לגבי חודש אלול, שזה חודש שיש בו הרבה אהבת השם לעם ישראל. הרבה פעמים היו מדברים על חודש אלול בחינת היראה שבדבר, הפחד, החשש, ובצדק. זה חודש שבו משה רבנו עולה למרום פעם שלישית לבקש על עם ישראל שהקדוש ברוך הוא ירחם עליהם בעניין מה שחטאו בחטא העגל. אז יש בזה צד של חשש. אבל חכמנו אמרו שחודש אלול זה חודש שהיה ברצון. זאת אומרת, בפעם הראשונה שמשה רבנו עולה להר 40 יום ו-40 לילה, אז הקדוש ברוך הוא ברצון מלמד אותו תורה, מדרגה עילאה של אהבת עולם שהקדוש ברוך הוא משפיע ומקרין על עם ישראל דרך משה רבנו. בפעם השנייה שמשה רבנו עולה למרום שאחרי חטא העגל, כתוב שזה היה בכעס, זה 40 יום השניים, אבל 40 יום השלישיים, שמראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, אלה ימים של רצון ואהבה. ולכן אומר הארי הקדוש, אלול ראשי תיבות, אהבה גדולה, אני לדודי ודודי לי. זאת אומרת, זה שעה שבה הקדוש ברוך הוא משפיע עלינו אהבת עולם, וגם אנחנו מחזירים אהבת עולם לקדוש ברוך הוא. ובאמת, אחד הדברים שאנחנו מזכירים בסליחות יותר מכל דבר אחר, זה נושא של יג מידות. זכור לנו היום ברית 13. ואנחנו אומרים, חמנה את קרלן כימד אברהם רחימה, שזה הברית של אברהם, כימד יצחק עקדה, שזה הברית של יצחק, ביעקב של אמה, כימד, גם כן ברית. מזכירים שבעה קורתי ברית. למה? מכיוון שב-40 יום הללו משה רבנו עולה למרום להחזיר את לוחות הברית. לוחות הברית, ככה תורה קורא להם. לחדש את הברית שהייתה בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל. אז מכיוון שאנחנו רוצים להחזיר את הלוחות שעל פי הדברים האלה קראתי ברית איתך ואת ישראל, אנחנו מזכירים כל דבר שיכול לעורר ברית אבות. לכן אנחנו מזכירים את היג מידות שהתורה אומרת, הפסוק אומר, הנה אנוכי קוראת ברית. אז זה נאמר, על פי הדברים האלה קראתי ברית, איתך ברית עם ישראל. נגד כל עמך אעשה נפנאות, וגמרא אומרת, ברית קרותה ליג מידות שאינם חוזרות ריקם. אז אנחנו, מה זה ברית? ברית זה קשר. כתוב על נישואים, ואי חברתך, ואשת בריתך. על אישה ככה נאמר, כשהקדוש ברוך הוא קוראת איתנו ברית, זה כמו אני דודי ודודי לי, שזה זוגיות של ברית, שזה ודאי עניין של אהבה גדולה שיש בין הקדוש ברוך הוא לבין כנסת ישראל. לכן אנחנו בחודש הזה, זה חודש של התעוררות גדולה באהבת השם, ואם יש נקודה של צער, זה מה שמפריע לברית הזאת להתממש במלוא מדרגתה. ובדורנו הדבר הכי מפריע, זה מה שאנחנו רואים, שהמקום שבו נמצאים לוחות הברית, שועלים ילכו בו. זה הדבר שהכי מפריע. המקום שבו שמיים וארץ מתקשרים זה בזה, יש שם מחיצה של ברזל. לא של ברזל, של מחיצה של שועלים. זה דבר שמפריע. במקום הגדול והקדוש, הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו, הוא... זה מאוד חמור. כדי להבין כמה הנושא של הברית הזאת הוא משמעותי, אזכיר מה שמראה בעליו השלום תמיד היה רגיל להזכיר. הרב היה מתפלל
בדרך כלל בסידור אוהלי יעקב, שזה פירוש על, גם על סליחות, גם על תפילת ראש השנה, גם על יום הכיפורים, היה גם על תפילת חגים, אבל זה נאבד ועדיין לא נמצא, יהיה רצון שימצא במהרה בימינו. ושם מביא רבי אוהלי יעקב, אומר, כתוב, אנחנו אומרים, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו, ושמך הגדול והקדוש עלינו קראת. אז הוא אומר, משל למה הדבר דומה? הוא אומר, משל לבן אדם שהיה לו מפעל, וחיפש פועלים שיעבדו שם. אז הוא באו לפניו כמה הצעות, בחר את הפועלים הטובים. זה אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, בא לבית, רואה שהעובדים עובדים כמו שצריך, אוהב אותם, רוצה בהם, מקדם אותם, שולח אותם ללימוד. לפעמים קורה שבא לבית, שהוא רווק, ראה אחד העובדות שעובדת כמו שצריך, מתחתן איתה. כשהוא מתחתן איתה, שם המשפחה שלו עובר עליה, נכון? הוא אומר, זה שמך הגדול והקדוש, עלינו קראת. שזה עניין של אני דודי ודודי לי, ששם השם נקרא עלינו. אז אני רוצה לומר לכם, אני כל שנה מזכיר את זה לעצמי, ואני כל פעם שם לזה לב מחדש. ועוד פעם ועוד פעם להזכיר לעצמי, שהמילים שמך, עשה למען שמך, הן מוזכרות בסליחות כמה פעמים, אתם זוכרים שנה שעברה, 49 פעמים בסליחות של ספרדים, ובעשרת ימי תשובה 75 פעמים. שם השם, שמך נקרא עלינו, המילה שמך, אצל אשכנזים נוהגים כל יום לומר סליחות בנוסח אחר. אבל למרות שהם אומרים סליחות בנוסח אחר, הם גם כן מזכירים בכל סליחות לפחות 25 פעמים את השם שמך, ובסליחות של ערב השנה 50 פעם. יש פסוק שחוזר אצלם כל פעם וגם אצלנו, השם עשה למען שמך, אתנו על שמך. השם עשה למען שמך. בעבור שמך, כי אל מלך חנון ורחום שמך, שמך נקרא עלינו השם אלוקנו, שמך נקרא בקרבנו. פירוש, מה פירוש שמך? אנחנו באשרי יושבי ביתך, שאיתו פותחים את הסליחות, ואומרים את זה כל יום, יש פסוק, תהילה לדוד, ארוממך אלוהי המלך, ואברכה שמך לעולם ועד. מה זה אברכה שמך? מברכים את שם השם, נכון? אחר כך כתוב, בכל יום אברכך והללה שמך לעולם ועד. אז מה ההבדל בין לברך את השם ללברך את שם השם? אנחנו אומרים את זה כל יום שלוש פעמים, נכון? עוד פעם. בפסוק השני אנחנו אומרים, ואברכה שמך לעולם ועד. בפסוק אחר כך אנחנו אומרים, באות בית, בכל יום אברכך, אני אברך אותך. וההללה שמך לעבד, אני מהלל את שמך לעבד. בפסוק הראשון מברכים את שמו, בפסוק השני מברכים אותו. מה ההבדל? צריך להבין, יש הבדל. זה כמו שאצל בני אדם. יש אדם שהוא מבורך, והשם שלו לא. ויש אדם ששמו מבורך, והוא לא. כשהקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם ואומר לו, לך לך, איך כתוב שמה? ועשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך. קודם כל, אתה תהיה גוי גדול. דבר שני, אני גם אגדל את שמך. גם אתה תהיה גדול, וגם השם שלך יהיה שם גדול. הפירוש השם שלך, תהיה מכובד בגויים. אם לא תהיה מכובד בגויים, איך ילמדו ממך דרך ארץ, מוסר? איך אתה תקרא בשם השם, מי ישמע לך? אבל אם נשיא אלוקים אתה בתוכנו, מכבדים אותך, אז כשאברהם אומר משהו, שומעים בקולו.
נכון? לכן קיבל אברהם שתי ברכות. קודם כל, אתה תהיה גדול, ועשך לגוי גדול. בית, אני גם מגדלה שמך, שגם יהיה לך כבוד גדול בעולם. ככה נאמר לאברהם. בסליחות אנחנו מתפללים על קידוש שם השם. לכן אנחנו אומרים, דור לדור ישבח מעשיך, גבורותיך יגידו, הדר כבוד עודיך ודברי נפלאותיך עשיך, ועזוז נורותיך יאמרו. נכון? גדולתך ספרנה, זכר רב טובך יביאו, וצדקתך ירננו, חנון. אנחנו משבחים את השם, למה? שלא רק שם השם יהיה מבורך, אלא גם שמו יהיה מבורך. לא רק הוא יהיה מבורך, אלא גם שמו יהיה מבורך. מה פירוש שמו? קידוש השם בעולם. כל הסליחות מדברות על שם השם. זאת אומרת, על מה? על שם ששמו של הקדוש ברוך הוא יהיה מבורך מעתה ועד עולם. משם השם מבורך מעתה ועד עולם. לא רק שאנחנו נדע שהוא גדול, לא שרק ישפיע ברכה, אלא שהברכה תיוודע מסוף העולם ועד סופו. על זה אנחנו מתפעלים בסליחות. שהברכה הזאת תיוודע בעולם. לכן אנחנו בסליחות מזכירים את שם השם כל כך הרבה, כי שם השם מתקדש לעיני כל חי דרך עם ישראל. לכן מיד אחרי עשרה של בתיך, מה אנחנו אומרים? קדיש. מה זה קדיש? שוב, יתגדל ויתקדש השם של הקדוש ברוך הוא. דהיינו, כבודו בעולם. וכן אנחנו אומרים בסוף הקדיש, התברך והתפאר והתרומה והתנשא, שמי דקודשה, השם של הקדוש ברוך הוא. לכן מיד אחרי הקדיש, אנחנו אומרים אשרי, קדיש, יש את הפסוקים של איזה פיוט, ואומרים לך השם. כתוב שם פסוקים אלה, האריז"ל אומר שחשוב מאוד לומר אותם, וחשיב אותם, מה כתוב שם? שוב, הפסוק הזה. השם עשה למען שמך, עתנו על שמך, השם עשה למען שמך, זה הפסוקים של... הפסוקים החשובים האלה, הם העיקר. וכמו שאמרתי לכם, גם אצל האשכנזים מאדרים לומר את הפסוקים האלה בכל סליחות. אלה לב, אלה לב הסליחות. זה לב הסליחות. השם עשה למען שמך, שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו. אדם צריך למיד לדעת את זה. כי בסופו של דבר, זה מה שגרם את חטא העגל, חטא המרגלים. חשבנו שהשם עזב אותנו. שכחנו שהשם בקרבנו. ואנחנו בסליחות מזכירים לעצמנו, שמך נקרא עלינו, שמך נקרא בקרבנו. אל תניחנו השם, אל תנו על שמך. זה הדבר שצריך לסגור אותו. לדבר הזה יש הרבה משמעויות הלכתיות. אנחנו נדבר על כמה וכמה הלכות שקשורות לעניין הזה של סליחות. אחד מהם, זה קודם כל צריך לזכור, שיש מחלוקת בהלכה, מתחיל מהרמב״ם. אנחנו יודעים שיש מצווה לברך ברכות התורה. לפני שאדם אומר דברי תורה, הוא צריך לברך ברכת התורה, כמו שאדם לפני שהוא אוכל, לברך על האוכל, נכון? לפני שאדם עושה מצווה, הוא מברך על המצווה, אז יש שתי ברכות שהן מהתורה. אחת ודאי, זה ברכת המזון, ואחת, כתוב שעל מה חרבה הארץ שלא ברכו בתורה תחילה, שזה ברכת התורה שמברכים לפניה. זו ברכה חשובה. שלרוב הפוסקים נחשבת ברכה שהיא חיוב תורה. ברכת התורה מן התורה. דעת הרמב״ם, בשו"ת, פאר הדור, הוא כותב, שאם אדם אומר סליחות, זה גם פסוקים, זה גם דברי התורה. אז גם חייב לברך לפני כן ברכת התורה. כך הוא כותב, הרמב״ם. כן? לעולם צריך שברך על התורה קודם קריאה, אפילו יקרא פסוק אחד. ואין חילוק אם יקרא דרך תחינה או בקשה, יהיה מה שיהיה, על כל פנים צריך לברך תחילה. כך כותב הרמב״ם.
וכך כותב הטור, הוא אומר, אני ראיתי מנהג שנהגו, שאומרים את ברכות התורה לפני קורבנות. הוא אומר, למה? איך אפשר? מה עם כל הפסוקים שאמרנו קודם? איך אפשר שנברך ברכות התורה קודם קורבנות? הוא אומר, אני נהגתי בעצמי לברך ברכת התורה מיד אחרי אשר יצא. באמת ככה נוהגים האשכנזים, שמיד אחרי אשר יצא ברכות התורה, אנחנו נוהגים, הספרדים, לומר ברכות התורה בסוף ברכות השחר. אבל בכל מקרה, בין כך ובין כך, זה בהתחלה. לפני שאתה אומר כל פסוק אחר. למה? כמו הרמב״ם שאומר, מה זה משנה אם אתה קורא פסוק או לומד פסוק? בין כך ובין כך, אמרת דברי תורה, תגיד לפני כן ברכות התורה. אבל יש דעה שאומרת שחיוב ברכות התורה הוא רק אם אתה לומד. אבל אם אתה אומר פסוקים דרך תחינה ובקשה, אתה לא חייב אמר ברכות התורה. זה הדעה הזאת. כך מביא הרמה. דיינו, השולחן ערוך כתב שיש דעה כזאת ויש דעה כזאת, ואנחנו נוהגים לא לומר שום פסוקי תחינה ובקשה בלי ברכות התורה כמו דעת הרמב״ם. למה? סוף סוף אמרת פסוק. הרמה אומר שלא ככה נוהגים, אלא בימי הסליחות אפשר לומר סליחות בלי ברכות התורה, וברכות התורה לא אומר אותם אחר כך. המשנה ברורה בנושא הזה לא פסק כמו הרמה, ואומר, אנחנו נוהגים לומר ברכות התורה לפני שאומרים סליחות, כן? כמו דעת הרמב״ם, כמו דעת השולחן ערוך, ואת שאר ברכות השחר אפשר לומר אותם בבוקר. אנחנו נוהגים לומר כל ברכות השחר. כשאתה קם בבוקר לפני סליחות, את כל ברכות השחר. תגיד רגע, אבל עוד לא שחר, זה לא משנה. אנחנו קוראים לזה ברכות השחר, זה באמת לא קשור לשחר. מה זה קשור לשחר? פוקח עברים, ואם פקחת בלילה, לא צריך להגיד פוקח עברים. ואם הזדקפת, לא צריך לומר זוקף כפופים. ואם התלבשת, לא צריך לומר עוד משורמים. צריך להגיד עוד משורמים. מה זה משנה אם אמרת את זה בלילה, אתה אומר את זה בבוקר, אתה אומר, אם קמת בצהריים, אם חלילה לא הרגיש טוב, או התעצל, קם בצהריים. לא צריך להגיד, אני צהריים, לא שחר, גם אתה מברך אותם. לכן אנחנו, הספרדים נוהגים לברך אותם לפני הסליחות, את כל ברכות השחר. לפני הסליחות. ויש שאלה, מה קורה אם אדם בא לבית כנסת, ולא ברך ברכות השחר, ושומע קדיש, יעני? אנחנו כן עונים. עונים, גם שומע הגמילות, גם עונים. אבל צריך להשתדל, איך שהוא קם, נטילת ידיים, כל ברכות השחר, ודאי ברכות התורה, ולפי מנהג האשכנזים, רק ברכות התורה, ושאר הברכות, לומר אותם בבוקר. יש, מכיוון שהזכרנו מקודם, שאנחנו אומרים, שמך נקרא עלינו. שמך נקרא בקרבנו. אל תניחנו השם, אבל קודם נזכרנו את זה בהתחלה. אז יש הלכה שמזכירים אותה תמיד, שהיא אומרת שיש חשיבות מיוחדת לומר סליחות ברבים, ולא ביחיד. למרות שיש בסליחות חלקים שאתה יכול לומר אותם ביחיד. כותב הרשב"א בתשובה, שאלו אותו האם מותר לומר יג מידות, לומר יגמידות ביחיד וברבים. אמר להם, כתוב במדרש, כשהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבנו, אז כתוב בלשון של המדרש, נתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור, נתעטף בתלית הכוונה, והראה לו למשה בסיני ואמר לו, כל זמן שישראל חוטאים, כשיגיע עת צרה, יעשו לפני כסדר הזה ואני מוחה להם. מכיוון שכתוב כשליח ציבור, למד מכאן הרשב"א, שיג מידות אומרים אותם רק בציבור, כן? התור אומר, רגע, אבל לא שמענו דבר כזה. נכון המדרש הביא את הרשב"א, המדרש כתוב, אבל לא שמענו, כתוב בהלכה קדושה צריך עשרה, קדיש צריך עשרה. זה שמענו, קריאה בתורה, עשרה, אם אדם קורא ביחיד, יכול לקרוא ביחיד, אם הוא בלי ברכה, כן? אבל לא שמענו, לא כתוב בגמרא שאדם יג מידות צריך. הוא חולק על מה שכותב הרשב"א. שולחן ערוך כתב, אין היחיד רשאי לומר יג מידות דרך תפילה או בקשה,
זה דבר שבקדושיים, אבל אם אדם קורא שני המקרא ואחת תרגום ומגיע לידי הגמידות, יכול לומר אותם, אם הוא קורא אותם דרך קריאה בעלמא מותר. ולכן אם אדם, אם יש מניין שבא לבית כנסת, ולא יצטרף, לא יתאסף מניין, אז היה אומר, הרב עליו שלום אומר, עדיף לומר את הסליחות כסדר, ולומר יד גמידות, בלי מניין, אבל כקורא בתורה. לא דרך תפילה או בקשה, כי זה מותר, כן? אז זה דבר אחד למדנו, כמו שראינו, הוא אומר הרשב"א, עדיף לומר יד גמידות בציבור. עוד כתוב, שעדיף לומר סליחות בציבור. כך כותב הרמ"א, בשם האור זרוע, שצריך לומר סליחות בציבור. וכולם שואלים, אלה יד גמידות, יש לנו מקור מהרשב"א. סליחות, מאיפה לקחת? מקשים עליו. משנה ברורה, אחרונים תמאו על הדין הזה. ולמה לא אמר היחיד סליחות? שאלה מעניינת, כן? דעת החנונים באלמה. והסכימו שאדם יכול לומר סליחות בלי הגמידות. כך אומר המשנה ברורה. מביא לזה הרבה מקורות. ובאמת למה זה? אז יש תשובה מאוד חשובה שכותב אותה רבי יוסף חיים, גאון עוזנו ותפארתנו, בשו"ת תורה לשמה, שאלו אותו כמה שאלות. הוא אומר, יש מקום שהאור זרוע כותב, אור זרוע אחד מחכמי הראשונים, הוא כותב שלא אומרים מחה ומסה, אלה התחינות של ארמית, לא אומרים אותם ביחיד, כן? למה? תכף נראה, הוא אומר, זה נאמר בארמית, לא אומרים אותם ביחיד. כף החיים כותב, הוא אומר, אני לא מבין למה לא לומר אותם ביחיד, מה רע בהם? איפה, מה, זה קדושה? אז מביא בשו"ת תורה לשמה, שאלה ששאלו אותו, למה תקנו חלק מהסליחות בשון קודש וחלק בארמית? ועוד הוא אומר, למה רחמנה אפשר לומר, ומחה ומסה אי אפשר לומר. ועוד שאלו אותו, מה ההבדל בין יחיד לציבור, למה בציבור מותר? קיצור, לא רק שאלו אותו למה בריך שמה זה נאמר בארמית, ולמה יקום פורקן אומרים את זה בארמית, ולמה זוהר נאמר בארמית, ולמה תרגום אונקולוס נאמר בארמית. למה חלק מהתורה שלנו זה בארמית, חלק זה בעברית, חלק מהתפילה בארמית, חלק בעברית, למה חלק מהסליחות בארמית, מה הטעם בזה? שאלה, נכון? הוא מביא גמרא. זה עכשיו יהיה לכם, מה שנלמד מהגמרא הזאת, יסוד להבין עומק העניין. יש סיפור בגמרא, הגמרא אומרת, שמותר להתפלל בכל לשון. מקשה הגמרא, איך אתה אומר שמותר להתפלל בכל לשון? ואמר רב יהודה, לעולם לא ישאל אדם צרכיו בלשון ארמי. דאמר רבי יוחנן, כל השואל בלשון ארמי, אין מלאכי השרת נזקקים לו. אז איך אתה אומר בכל לשון? מתרצת הגמרא ואומרת, הא ביחיד, הא בציבור. בציבור אפשר בלשון ארמי. ביחיד אי אפשר. מקשה הגמרא אומרת, אתה אומר שמלאכי השרת לא מכירים לשון ארמי? ואז הגמרא מביאה שני סיפורים מופלאים, מבהילים. סיפור אחד, על יוחנן כהן גדול, שנכנס לבית קודשי הקודשים, והוא שומע שם, בתוך בית קודשי הקודשים, בארמית, נצחו טליה דאזלו לאג חקרב על אנטיוכיה. נצחו הצעירים שהלכו להילחם באנטיוכיה, נצחו את הרומאים, את היוונים. איפה הוא שומע את זה? בקודש הקודשים. יוצא מקודש הקודשים, רואה את ההורים מודאגים, אומר להם, תירגעו, הילדים שלכם ניצחו את הגויים. איפה שמע? בקודש הקודשים שמעתי. באיזה שפה הוא שמע? ארמית. ושוב מעשה בשמעון הצדיק, ששמע בת קול מבית קודש הקודשים, שהוא אומר, בתילת אבידתא דאמר סנה לאיתה על החלה, ונהרג גס כל גס,
ובטלו גזרותיו, וכיוונו אותה שעה, ובלשון הרמי היה אומר, היה אחד, נציב יווני, גסקל גס קראו לו, לפי השם אתה מבין כבר איזה צדיק הוא היה, שהוא תכנן לגזור גזרה על ההיכל, כן? והוא נהרג ובטלה הגזרה. ומתי זה היה? ביום כיפור, בשעה שנכנס שמעון הצדיק לקודש הקודשים, להתפלל, הוא שומע שמה את הבשורה, יוצא החוץ ומספר, אומרת הגמרא, כיוונו את השעה, בדיוק באותה שעה שהוא שמע, באותה שעה נהרג גס קלגס. אז מקשה הגמרא ואומרת, אתה אומר שמלאכי השרת לא מבינים, הנה הוא שמע. הנה הוא שמע. ומה הוא שמע בארמית? איך אתה אומר שמלאכי השרת לא נזקקים ללשון ארמית? כן? אומרת הגמרא, זה לא... זה בכל שני. זה מדרגה גבוהה. הוא בקודש הקודשים, זה לא מלאכי, זה הרבה יותר ממלאכי השרת. והיא בהתאם, אז זה מלאך מיוחד, זה גבריאל, יש מלאכים בשמיים, זה לא כולם אותו מדרגה. גבריאל, כמו שגבריאל לימד את יוסף הצדיק 70 לשון, ביניהם לשון ארמית, אז זה מדרגה גבוהה, במדרגה גבוהה אין חשש. עוד יש סיפור בגמרא, הגמרא אומרת, כי הווה, אמר רבא בר חנה, כי הווה זינה בטרד דרבי אלעזר, לשיולה בתפיחה, הייתי הולך איתו לבקר החולים, לפעמים היה אומר, המקום יפקדך לשלום, לפעמים היה אומר, בשעון הרמית, רחמנה יזכרנך לשלם. שואלת הגמרא, איך הוא עשה את זה? והגמרא אומרת, הרי אין מלאכי השרת מלכירים בשעון הרמי. כן? אומרת הגמרא, שאני חולה בשכינה עמו. זאת אומרת, מדרגת השכינה שיש אצל חולה היא כל כך גבוהה, יותר מבית כנסת. ומכיוון ששכינה עמו, לא צריך את מלאכי השרת. בדרך כלל, הגמרא אומרת, אמר רבי יוחנן, לעולם ידקש אדם רחמים, שיהיו הכל מאמצים את כוחו. מסביר רש"י, שמלאכי השרת יסייעו לו. אז אדם בדרך כלל בתפילה רגילה, הוא צריך עזרה של מלאכי השרת. אבל תפילה שהיא ברמה גבוהה, כמו למשל, ליד מיטתו של חולה, או כמו למשל, שמעון הצדיק ויוחנן כהן הגדול שנמצאים בקודש הקודשים, מקום שיש שם השראת שכינה, שם אין בעיה. או כשזה ברבים, גם אין בעיה. זאת אומרת, כשנמצאים במדרגה גבוהה, אין חשש. כשנמצאים במדרגה נמוכה, יש חשש. על פי הכלל הזה, מסביר רבי יוסף חיים, גאון, וזה מתפרטנו, הרבה דברים. הוא אומר, למשל, למה פתיחת ההיכל אתה אומר בריך שמה בארמית? מה שמה? אתה לא אתה יכול לומר בעברית, אתה אומר בכוונה. אני בכוונה אומר את זה בארמית, כדי להראות שזה כמו קודש הקודשים, כמו יוחנן כהן גדול, כמו שמעון הצדיק. אנחנו לא צריכים, זה כל כך ישר, לא צריך אפילו את מלאכי השרת. זה עת רצון. לכן אומרים את זה בלשון ארמית. להדגיש את העניין שאנחנו נמצאים במדרגה העליונה, אותו דבר, הוא אומר לגבי השירים שאומרים בשבת. אז למה, אומר, למה תיקן הארי הקדוש, או רבי ישראל נג'רה, שירים בארמית? הוא אומר, בדרך כלל אמרנו, אדם צריך שמלאכי השרת יסייעו לו. זה מתי? כשהוא ביחיד. אבל כשהוא ברבים, הוא כל כך קרוב לקדוש ברוך הוא, לא צריך את הסיוע של מלאכי השרת. לא צריך. בשבת, כשאדם אומר פיוטי שבת, הוא נמצא במדרגה כל כך גבוהה שהוא יכול לומר אותם בארמית ואין חשש, לא צריך את העזרה של מלאכי השרת. אותו דבר הוא אומר לגבי רחמנה. הוא אומר רחמנה, זה, יש 12 אלפה בתא בסליחות. כל אחד מהאלף בית,
כנגד מדרגה אחרת בעולמות העליונים. זאת אומרת, רחמנה זה מדרגה כל כך גבוהה, כל כך גבוהה, שלכן אומרים אותה בארמית. וכמו שראינו מקודם שמדרגות גבוהות, כמו קדיש למשל, אתה אומר אותו בארמית, למה? הוא מביא בשם הזוהר דבר מה הוא אומר, כתוב מלאכי השרת לא מכירים בלשון ארמית. הוא אומר, הקליפות מבינות סובת לשון הארמית. ומכיוון שכך, אומרים את הקדיש בארמית בעשרה כדי לשבור את כוח הקליפות. מה אומרים להם? חבל לכם על כל העבודה שלכם. חבל. למה? עוד מעט הקדוש ברוך הוא ימלוך לעולם, אלוהיך ציון הדור ודור, הללויה. חבל לך מה אתם מתאמצים, מה אתם מתאמצים להרוס, לעצור את ההתיישבות ביהודה ושומרון. זה לא יעזור לכם. אלוקים קראת ברית וזה יהיה. חבל אתם נאבקים על הר הבית, יהיה בית מקדש. חבל אתם מתאמצים, חבל לכם להתייגע, חבל לכם לבזבז כסף. חבל, עוד מעט ישיב בשופטי הרכב הראשונה. מה אתם מתאמצים? חבל לכם לחלן את עם ישראל. אין לכם שום סיכוי. הקדוש ברוך הוא הבטיח, הוא מלא השם את לבבך ואת לבב זרעך. והוא יקיים. כמו שהוא קיים עד היום, וחצי מעם ישראל הביא לפה, וארץ ישראל נבנית ברוך השם. רואים איך שהקדוש ברוך הוא מקיים את דברו, וארץ תפיה בעין יפה ברוך השם. ועם ישראל נצח את אויביו ברוך השם. ועם ישראל מתעשר ברוך השם, ועם ישראל מתחזק בתורה, הקדוש ברוך הוא לא עוצר באמצע. אנוכי אשביר ולא הוליד, הוא ימשיך עד הסוף, חבל לכם להתאמץ. זה מה שאנחנו אומרים בקדיש, וזה שובר את כוח הקליפות, כשמבינים שאין להם סיכוי. מה, אתה תנצח את אלוקים? אתה יותר חזק ממנו? חבל לך על המאמצים. לכן אומרים את זה בלשון ארמית, כי מלאכי השרת לא מבינים אותם, אבל הקליפות מבינים ומבינים. כך הוא מסביר רבי יוסף חיים בתשובה שלו. ומי שרוצה יראה את זה בעריכות שם, בתורה לשמה, להסביר את כל, אז אנחנו אומר ככה, מחה ומסה זה בסוף הסליחות. אנחנו מגיעים לשם, אם אתה לא, אם אנחנו לא בעשרה, אז יגידו לך מלאכי השרת, אתה... מה אתה מחשיב את עצמך כמו עשרה? זה קצת מקטרג. לכן אנחנו משתדלים לומר אותם בעשרה. לעומת זאת, רחמנה, שזו מדרגה מאוד גבוהה, כמו בריך שמה, כמו קדיש, אז קדיש אתה אומר אותו רק בעשרה, אבל יש מקומות שאפילו ביחיד, כמו אדם שבא לבקר את החולה, או כמו שהיה עם שני הכהנים הגדולים האלה, אפילו ביחיד, אפשר לשמוע לשון ארמי. מכאן נבין כמה הקטעים האלה של ארמית הם עליונים וחשובים. ואדם כתוב צריך להתבונן בסליחות, וכך כתוב בשאר הכוונות שהאריזל, למרות שמצד אבא הוא היה אשכנזי, מצד אמא היה ספרדי, היה אומר סליחות עם הספרדים כל חודש אלול, והיה רגיל לומר אותם מילה במילה. למה? יוצאים ידי חובה, גם בפרשת זכור אדם שומע, יוצא ידי חובה. אבל כשהוא אומר את זה מילה במילה, יש יותר כוונה. ממש, לומר אותם, בראות הדליבה. כי הכוח של הסליחות האלה הוא כל כך גדול, הוא כל כך גדול. ואני, כולנו זוכרים איך הרב עליו השלום היה מתאמץ, מתאמץ להגיע לסליחות, גם אם היה חוזר באמצע הלילה מאיזה מקום, היה מתאמץ לבוא ולומר סליחות, אגם שיש כאלה אומרים, טוב, אפשר, למה צריך להתאמץ? יגידו אחרים, הרב תמיד היה מביא את מה שכותב החידה. החידה כותב שגם תלמידי חכמים שרגילים לעסוק בתורה, כמו החידה בעצמו, שהיה רגיל לעסוק בתורה יומם ולילה, גם הוא כותב שאדם מפסיק מלימודו, ובא ו... אומר סליחות, הוא לא אומר זה ביטול תורה. למה?
כי התפקיד של תלמיד חכם זה להתפלל על עם ישראל כמו ללכת בדרכו של משה רבנו, כמו משה רבנו, שהוא לא רק עמוד התורה, והוא לא רק עמוד הגאולה, הוא גם עמוד התפילה. הוא מוסר נפש למען העם ישראל להתפלל בשבילם. אז כך כותב הרמח"ל במסילת ישרים, שתלמיד חכם צריך בכל ליבו, בכל מאודו, בכל נפשו, להתפלל להקים שכינתה מאפרה, להתפלל לגאולתם של ישראל, להתפלל לרפואתם של ישראל. הגמרא אומרת, מי שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך תלמיד חכם שיתפלל בשבילו. זאת אומרת, זה תפקידו. להגיד, אני, זה ביטול תורה בשבילי. כולנו ראינו פה את הרב, כמה שעות יושב ומשקיע בלהתפלל לציבור. מכאן הרב היה אומר, אדם צריך גם תלמיד חכם שיושב על התורה, לא לוותר על סליחות. כי ערכם גדול, אנחנו מצטרפים בזה, לתפילתו של משה רבנו עליו השלום, תמיד הוא היה רגיל לומר, כל התפילות של הצדיקים העליונים בשמיים, האבות הקדושים, אנחנו מזכירים אותם בתפילה, בסליחות המון פעמים, אנחנו מזכירים את האבות הקדושים, מזכירים זכות אבות, מזכירים ברית אבות, אבל גם התפילה שלהם לא פועלת, אם אין פה בארץ מי שמתפלל יחד איתם. לכן זה חשוב מאוד לבוא, להתפלל, להתאמץ, להתייגע, לקום. גם זה קשה, גם ההתאמצות הזאת היא שאדם עוקר את עצמו מהמיטה למרות שהוא עייף, שותה כוס קפה ושוטף את הפנים והולך לטבול ועושה את המאמצים האלה, זה לפונקציה אגרא. הדבר הזה ערכו חשוב מאוד מאוד מאוד. יש שאלה, שאלו חכם אחד, מה הדין אם אדם אמר פעם אחת סליחות? יש לו קול יפה. כתוב בהלכה שעיקר זמן סליחות זה באשמורת הבוקר. למה? זה עת רצון. כך כותב שולחן ערוך. אדם לא יספיק באשמורת הבוקר. הוא יודע שלא יספיק, גם חצות לילה מועיל. פחות טוב, כי זה לא עת רצון. בוא נאמר, לפני חצות כתוב, השתקע הדבר ולא יאמר. לא אומרים לפני חצות. זה לא, זה שעת דין. אבל חצות זה בסדר. אבל לכתחילה שבלכתחילה, אשמור את הבוקר. זה השעות ששעה לפני הנץ, זה השעה הכי טובה. לא הספיק, אפשר גם שעה אחרי התפילה. אפשר גם בבוקר, אפשר גם אחרי הצהריים, העיקר לא בערב. אנחנו כתחילה, אנחנו אומרים, מה זה, מה פירוש את רצון? מה פירוש ואני תפילתי לך השם את רצון? מה זה? הקדוש ברוך הוא שומע, קרוב השם לכל קורא, בכל אשר קראו באמת. אז מה זה משנה, הקדוש ברוך הוא ישמע פה, ישמע, מה זה סליחות? מה פירוש את רצון? הגמרא אומרת, את רצון זה הזמן שהקדוש ברוך הוא בעצמו מתפלל. כשאתה מתפלל בעת רצון, פירושו זה שעה שהקדוש ברוך הוא, גם הוא אומר סליחות. גם הוא מזכיר ברית אבות. גם הוא מזכיר את אלה שמסרו נפשם מקדוש השם. אנחנו מזכירים אותם בתפילה, מזכירים אותם בסליחות. עשה למען הרוגים על ייחוד קדושת שמך. מזכירים אותם. אנחנו בדור שיודעים מה זה הרוגים על ייחוד קדושת שמך. כמה אנשים נהרגו על ייחוד קדושת שמך בדורנו. כמה נהרגים השם ירחם, רק בשם שם ישראל יחנה. ובדור הקודם, בשואה האיומה, שנהרגו 6 מיליון במיתות אחים משונות שבעולם. אנחנו מזכירים אותם, חיילים שנהרגו קדושת שמך. זה מעורר זכות אבות. זה מעורר ברית אבות. זה כתוב על יצחק שנעקד על גבי המזבח, שהוא יכול למחוק את עוונותיהם של כל עם ישראל. אנחנו מזכירים אותם בסליחות. מתי אנחנו מזכירים אותם? בשעה שהקדוש ברוך הוא בעצמו מזכיר אותם. כתוב במדרש שיש לקדוש ברוך הוא בגד, תכף מביא את זה באוהלי יעקב, יש לו בגד מיוחד שעליו מצוירים כל אלה שנהרגו לקידוש השם. ובשעה שמקטרגים על עם ישראל, באים כל המקטרגים ומקטרגים. גם היום מקטרגים. גם היום
איך קוראים לו ההוא שם, לא אזכיר את שמו מהפלג הצפוני של האסלאם, גם היום הם אומרים שאנחנו מערבבים דם של פלסטינאים בתוך מצות. קטרגים. קטרגים. מי מקטרג? אלה שנפש אדם לא חשובה, שולחים את הילדים שלהם עם חגורות נפץ. אלה מקטרגים עלינו. וכמו שמקטרגים למטה, קטרגים גם למעלה. ואומר הקדוש ברוך הוא, אתם מקטרגים. ארורים שכמותכם, הנה יש לי בגד. אני רואה את כל מי ששחטתם. את כל התינוקות שנהרגו, שהתפוצצו, את כל האוטובוסים שפוצצתם. אני רואה כל מה שהתעללתם במשך השנים. אתם מקטרגים על הבנים שלי. בעולם הזה אתה יכול לספר סיפורים. לעמוד במסגד אל-אקצא ולקדל את עם ישראל. פה אתה יכול. בשמיים זה עולם האמת. אני יודע שהכל שקר. אני יודע שהבנים שלי כולם צדיקים. ועמך כולם צדיקים. אני יודע. אני יודע שהם עוד מוצל מאש. אתם מקטרגים עליהם? אתם שידיכם ורגליכם וכל כולכם מתונפים בדם שרצחתם יהודים. אתם מקטרגים על הבנים שלי? אנחנו לכם אומרים בתפילה, עשה למען הרוגים הליכות בשעת שמך. שלא להזכיר את עשרת הרוגי מלכות, שצדיקי כמו רבי עקיבא שהם לא הרגו אותם, התעללו בהם, סרקו את בשרם במסרקות של ברזל. זאת אומרת, לפני שהרגו אותם, התעללו בהם עד השנייה האחרונה. שמו ספוגיות על רבי חנין בטרדיון. התעללו בהם להרוג אותם בהכי עוגמת נפש והכי צער, והם נהנים. על אלה תתפק השם. אז גם, לא רק אנחנו אומרים סליחות, גם הקדוש ברוך הוא בשעה שאנחנו אומרים, עשה למען הרוגים קדושת שמך, גם הוא אומר את זה. גם הוא אומר לכל המקטרגים, תראו. למה הגעתם? הלכו סך הכל לקיים ברית אבות. מה עשיתם להם? ולפעמים אנחנו יודעים שהארורים האלה נכנסו לבית כנסת, פה היה בהר נוף, לבית כנסת באמצע התפילה, עם התפילין. אל תיתן החלטך לחרפה למשול במגויים. זה חרפה שהם נמצאים פה. זה בושה לארץ ישראל. בושה. בושה. בושה שהם נמצאים במקום שנאמר ועזר הקרב יומת. בושה שנמצאים במקום ששכינה שצריכה לשרות. בושה שנמצאים במקום שבו קודש הקודשים צריך להיות. לעמוד שם ולשקר ולבזות את הבנים של הקדוש ברוך הוא. על זה נאמר, ארץ, אל תכסי דמם. אבל, כמו שאמרנו, אם אדם לא הצליח לקום בזמן שהקדוש ברוך הוא מתפלל, הוא לא קם באשמור את הבוקר, גם יכול לומר. יש שאלה, שאלו, האם שליח ציבור שפעם אחת אמר סליחות, יכול עוד פעם לומר סליחות? התאהב בסליחות. אמר אחד בחצות לילה, קם בבוקר, שמע את האחרים אומרים סליחות, אמר, מה אני? אני גם אקום. יכול לומר פעמיים סליחות ביום אחד? או שיש לו קול יפה, רוצים לשמוע אותו עוד פעם. מותר או אסור? לא מותר. אבל אתה מזכיר את שם השם, אז מה? בכי אדם לא יכול לומר תהילים כל היום? אדם רוצה להוסיף בסליחות עוד איזה פיוט. מותר או אסור? מותר. כל אחד יודע שסליחות זה הוסיפו כאן, כמו בן ישחי כותב את זה בתשובה שהזכרתי קודם, אומר הוסיפו כאן פיוט, הוסיפו שם פיוט, לפעמים אתה מקצר, אתה מוריד את זה פיוט. אנחנו מזכירים את הפיוטים, נכון? למה אנחנו מזכירים אותם? להזכיר מעלות אבות. אז אומר, גם אדם יכול לומר סליחות כמה פעמים ביום. איך בגמרא כתוב? ולוואי, אמר רבי יוחנן, ולוואי יתפלל אדם כל היום כולו. כן, מותר. רק מה, ברכות אדם לא יכול לומר. ברכה, לא יכול לומר ברכה לבטלה. אבל אם אומר להם, נגיד ברוך השם לעולם אמן ואמן,
שזה ברכות שמופיעות בסדר ה... או ברוך אתה אשר נומדני חוקיך, שזה ברכות שמופיעות בסדר התהילים, יכול לומר אותם, אין בזה שום חשש. וזה מעלה גדולה, שאין בה כלום, אין בה שום, זה בדרך תפילה מותר לומר. הזכרנו מקודם, שכל הזמן, כל העיקר של הסליחות, זה לעורר את הברית, ברית אבות, כן? וכתוב, למה הברית? כתוב שהברית, הקדוש ברוך הוא אומר, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, שנשבעת לאבותינו ימי קדם, נכון? אז מה זה ברית אבות? ברית אבות יש בה כמה מעלות. ברית אבות זה על ארץ ישראל, ברית אבות זה על התורה, ברית אבות זה על השבת ועל מילה. אבל יש לברית אבות עוד דבר חשוב. מהו? ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, ותשליך במצולות ים כל אחת אותם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם שנשבעת לאבותינו ימי קדם. יש שבועה שהקדוש ברוך הוא נשבע בימי קדם, ומה השבועה? שהוא מנקה אותנו. שהוא מנקה אותנו. ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו. אחרי שהשם מרחם אותנו, שזה התקופה הזאת, הקדוש ברוך הוא שב, שב אל הארץ ושב השם את שבותך. במקום קצף, רחמים גדולים. בשצף קצף הסתרתי פני רגע ימך, וברחמים גדולים הקבצך. ישוב ירחמנו. מה קורה אחרי ישוב ירחמנו? יכבוש עוונותינו. ותשליך במצולות ים כל אחת אותם. וזה פסוק מפורש, גם בתורה וגם בנביאים. בתורה כתוב, אחרי ושב השם את שבותך וריחמך ושב וקיבצך, ומה לשם את לבבך ואת לבב זריך. ובנביאים כתוב, אחרי וקיבצתי אתכם מכל הארצות, וזאתי עליכם מים טהורים וטהרתם. אומר הקדוש ברוך הוא, אחרי שאני מביא אתכם אל הארץ, אני מטהר אתכם. איזה שבועה יש על זה. שבועה. שבועה. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, נשבעת אבותיו. אחד אנחנו ביג מידות, ורב חסד ואמת. זה החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, שהוא משיב אותנו בתשובה. לכן אנחנו אומרים בתפילה, ריבונו של עולם, אבינו מלכנו, אשיבנו בתשובה שלמה לפניך. יבוא אדם, יגיד, מה זה ש... תחזור בתשובה, יהיה בסדר. לא חביבי, אני אחזור בתשובה, ודאי שאני אתאמץ. אני בתפילה, בחלק מהסליחה, מהסליחות זה וידוי. שאדם מתאמץ, אבל חלק מהסליחות זה לבקש מהקדוש ברוך הוא שיקיים ברית אבות, ישליך מצולות ים כל החטאותם, שהוא יחזיר אותנו בתשובה שלמה. וזה חלק מהברית, של הברית שאנחנו מזכירים אותה על האבות. עוד חלק מברית אבות, זה שעם ישראל ינצח את האויבים שלו. זה פסוק מפורש, נאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. איך כתוב שמה? בי נשבעתי נאום השם, כי יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך, כי ברך אברכך. והרבה הרבה את, וירש זרעך, והתברכו בזרעך, כל גוי הארץ. הברכות על מי נאמרות? על הילדים שלו. שלוש פעמים כתוב המילה זרעך. אנחנו. זרעך. מה הברכות? קודם כל תנצח את האויבים שלך. יירא זרעך את שאר אויביו. כי ברך ברכך, והרבה הרבה את זרעך. הקדוש ברוך הוא מברך אותנו בריבוי. זה חלק משבועה שנשבע לנו. אנחנו מזכירים את זה בתפילה. ותפילה, תדעו לכם, תפילה יש לה כוח גדול בגאולתם של ישראל. אני זוכר שפעם שאלתי את אבא עליו השלום, היה פעם, אני זוכר, איזה אוטובוס התפוצץ, מה שנקרא קורבנות השלום, בעקבות הסכמי אוסלו. אוטובוס ועוד אוטובוס, והיה נורא והיום. שאלתי את האבא עליו השלום, מה עושים? מה עושים בשעה כזאת? נצא להפגנה, מה נעשה? אומר, בשעה שעם ישראל עומד לקראת הגאולה, אז כל הקליפות קופצות. כמו שהיה עם משה רבנו. מה היה עם משה רבנו? משה רבנו בא ואומר לעם ישראל, פקוד בקדתי. מה עושה פרעה? מכביד, נכון? תכבד העבודה. מה עושה משה? פונה אל השם.
מתפלל, אומר ריבונו של עולם, מה זה? שלחת אותי, והוא מוסיף, קושי. גם היום זה ככה. כל הערבים שנמצאים פה בארץ, מתי באו? כולם מקסימום 100 שנה. מקסימום 100 שנה. לפני יותר מ-100 שנה לא היה פה ערבי אחד לרפואה. או לא לרפואה. לא היה פה כלום. התחילו לבוא יהודים, הערבים ראו יהודים, יש ברכה, יש פרנסה, גם הם באו, פתאום באנו פה, אנחנו פה, מספרים שהם מימי האבות, או מימי הדינוזרים, אני יודע מתי הגיעו. מספרים, כולם, בפני 100 שנה לא היה פה אחד מהם, אחד לא היה. אבל כשהם רואים שהגאולה מתחזקת, גם הם רוצים למצוץ מהפירות. הם רוצים, ומתעלקים עלינו. מתעלקים עלינו. אז בשעה כזאת אנחנו באים לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, אתה קראת ברית ואמרת כי ביצחק יקרא לך זרע. אנחנו מזכירים את יצחק אבינו עליו השלום. מזכירים אותו. אתה אמרת ריבונו של עולם וזה ברית, אתה קראת ברית. אז אנחנו יודעים שזה כמו שאמר השם למשה, משה רבנו, מה אתה חושב שאני נרדם? חס ושלום, הבטחתי, אני מקיים. חכה 10 מכות, מכה, עוד מכה, עוד מכה, עוד מכה, עוד מכה, בסוף ניצאו ברכוש גדול. הוא קימץ איתך מארץ מצרים, הרי נפלאות. גם היום זה ככה. אבל אנחנו מתפעלים, מזכירים, וכמו ביציאת מצרים, כשעם ישראל צועק, השם עונה. ויזעקו בני ישראל וישמע אלוהים את זעקתם. היה אומר הרב עליו השלום, כשיש כאלה צרות שהקליפות קופצות, ויזעקו. יצעק אל השם. כי מאיפה כל הכוח של ישמעאל? שאמא שלו התפללה. לכן קוראים לו בשם הזה, שהם מתפללים. כשאנחנו מתפעלים, באמת, מבטלים את הכוח של הקליפה שלו. לכן הרב היה אומר, כוח עצום יש בתפילה. כוח עצום יש בתפילה, כדי לקפל את אויבינו, וכדי שעם ישראל יתחזק ויעלה מדרגה מדרגה. אז אנחנו אומרים בסליחות, בשביל הדבר הזה, להזכיר כמה הדבר הזה הוא חשוב. עוד דבר יש בסליחות שאנחנו מזכירים אותה, כתוב ש בסליחות אנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא, גם מזכירים את שמו שנקרא עלינו, גם מזכירים את ברית אבות, גם מזכירים את המסירות נפש, ובשביל זה יש את הפיוט המיוחד של אם אפס רובע הקן. מה זה אם אפס? שפסוק אומר שכשתבוא שעת הגאולה, כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו, אתה השם אבינו, גואלנו מעולם שמך. כתוב שמה, אמר יצחק לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, מסרתי נפשי לגבי המזבח, בגלל זה תבטל את כל העבירות של עם ישראל מאז הקמתו ועד שעת הגאולה. אבל זה מסירות נפש של בן אדם שלא מת. יצחק הרי ירד חי מהמזבח. יש כאלה שכתוב שסבלו ייסורים. הגמרא אומרת, דבר זה מתורתך למדנו. קל וחומר משן ועין. ומה שן ועין שהם, שהוא אחד מאיבריו של אדם, עבד יוצא בהם לחירות, יסורים שממרקים כל גופו של אדם על אחת כמה וכמה. לכן אומר את הגמרא, שנאמר ברית ומלח, ונאמר ברית ביסורים. מה מלח ממתק את הבשר, אף איסורים ממתקים את כל הגוף. פירוש, מה זה ממתק את הבשר? משאיר אותו שיתקיים ולא יתקלקל.
אז האיסורים שעם ישראל עובר, משאירים אותם שישארו ולא יתקלקלו, דיין לא יתמעו בין הגויים. כאילו, מה החזיק אותנו במשך 2000 שנה בין הגויים? אותה שנאה ששנאו אותנו, שמו אותנו ככה רחוק מהם, שלא התערבבנו בהם, מקומות שבהם היה רווחה ונחת, 60-70% התבוללות השם ירחם. זאת אומרת, מה החזיק אותנו? בר מעניין היסורים. אבל אנחנו לא רוצים יסורים. לכן אנחנו אומרים במחה ומסה, שזה הזכרנו בתחילה, שאומרים את זה בלשון רבים, ברק הדחתה, אבויה לקי. אבויה דחייס, עשה לי כאבה. באים לרבונו של עולם, לרבונו של עולם, אנחנו, אם אנחנו בנים, אם אנחנו עבדים, אבא בזתה ושביה ואבא מלכויותה. כמה אנשים מעם ישראל לא רק נהרגו לקדוש השם, סבלו והתבזו. כמה מלכות סבלנו במשך השנים. כמה גזלו את רכושנו במשך השנים. כמה ייסורים היה לעם ישראל במשך השנים. לא דברים פשוטים. דברים נוראיים. עם ישראל עבר במשך השנים. כמה ייסורים, כמה גירושים. אנחנו תמיד מזכירים גירוש ספרד. בגירוש ספרד, יותר מחצי מהמגורשים, חוץ מזה גזלו את כל כספם ורכושם, נרצחו בדרכים. היו לוקחים אותם אוניות, זורקים אותם בים וחוזרים. לוקחים את כספם וחוזרים. אולי חצי מהם נשארו בחיים. אולי. אולי, השם ירחם, איזה ייסורים עם ישראל עבר, אומר רבי יוסף, אור החיים הקדוש, ויקרא קפה שם בפירוש על מי שמכר את עצמו, איך הוא נגאל, אומר, כמה ייסורים עם ישראל עבר במשך הגלות. אנחנו מזכירים את הייסורים האלה במחה ומסה. אבא בזתה ושביה, כמה בזיינות ביזו אותנו, כמה שבו אותנו, כמה מלכות הלקו אותנו, כמה צער ציירו אותנו. חוץ ממה שהרגו בנו, חוץ ממה שנרגו לקדוש השם. אנחנו את כל הדברים האלה מזכירים בתפילה. כשאדם מזכיר את הדברים האלה בתפילה, הם עוררים את הרחמים. וכמו שביציאת מצרים, ויזעקו, ותעל שבתם על אלוקים מן העבודה, גם עכשיו בגאולה הזאת, יש הרבה זכויות לצה"ל, ויש הרבה זכויות לכל האנשים שמתאמצים, ויש הרבה זכויות להתיישבות, ויש הרבה זכויות ללומדי התורה, ויהיה זכות עצומה לצעקה. שהתורה מזכירה אותה גם בכתבו וגם בספר שמות. שהצעקה שאנחנו צועקים בסליחות, זה לא קוראים יוצאים את החובה, זה צועקים על השם יתברך. אומרים לו, ריבונו של עולם, קיים את הברית שקראת עם אבותינו, קיים את השבועה שנשבעת לאברהם אבינו. באים וצועקים, והקדוש ברוך הוא קרוב לכל קוראיו וכל אשר יקראו באמת. יהיה רצון שמתוך כך נזכה באמת, שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו, את כל ההבטחות שהבטיח לאבותינו במהרה בימינו, אמן ואמן. רק להזכיר, יש ביום רביעי תפילה בכותל המערבי, בבוקר, 6:30, כדי לבטל את הקליפות שבאות לחשוב שהכותל זה מקום הפקר. לא מקום הפקר. הכותל זה מקום ששורה בו שכינה. ואנחנו צריכים להיאבק על הקדושה של המקום הזה. כל מי שיבוא, תבוא עליו ברכה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מזאת שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויהיה אדיר.